ما زي مفخيد زي ما دخلت من ده نغلى نودا ميزة ميزة بنزون عزي ما يما هو فكرة يما ليه كل شيء مش خبام شعرين خبا خايم هيا الزان كفيت بو يا شغمون تابو בואי הבן זונה. בואי מזה. שרמוטה, מה אתה חושב שאנחנו מפחדים? קח, קח אבן. יש לך אבן? בואי מזדהן. זול. בואי הבן זונה, מזדהן. תאר, תאר, תאר. מה חשבת לעצמו? מה הוא חשב לעצמו שהוא שם את הג'ינס הזה ביחד עם החולצה בסיום? זה בטח סתם איזה ילד. בוא נלך. מה יש לו ביד? מה יש לו ביד? בוא, בוא, בוא! מה? מה אחי, אני לא בן! איזה יופי! נאמר עכשיו שלום לאמיר זגדון ולליר בת העשר. שלום סיוון. שלום סיוון. בואי תספרי לי ליר מה בדיוק קרה. כן. אני הייתי עם חברה שלי ליד הבית, ומקדימה היו שתי ילדים. אחר כך הילדים הסתובבו ונוציאו משהו מהכיס והתחילו לרסס עלינו ספרי מדמיע. רצנו הביתה ואחר כך הזמנו אמבולנס והלכנו לבריאותה. אמבולנס? עד כדי כך? מה בדיוק קרה לך? הם שמו לי ספרי מדמיע בתוך העיניים. מי היו הילדים האלה? הם היו מחופשים לליצנים? כן. את מכירה אותם? לא. ואיך את מרגישה עכשיו? יותר טוב, אבל אני עדיין מפחדת. ממה? מהליצנים. את יודעת שהרבה מסתובבים עכשיו ככה בארץ, מחופשים ככה ומפחידים ילדים. מה יש לך להגיד להם? אם אתם רואים את זה, אז תפסיקו, כי זה מפחיד.